היי נשים, מה קורה עוד שוב פעם? אני מיכל, אז היום אני בת 20. כן, מרגש. היי אנשים, מה קורה לזה? שוב פעם אני מיכל, והיום אני בת 20. כן, אני מרגישה כאילו אני ב-O2L עכשיו. אם אתם צופים בזה, לייק לסרטון ותרשמו לי בתגובות למטה. אז כן, זה ברור לכם שאני מצלמת את הסרטון הזה כמה ימים לפני היום הולדת שלי, נכון? כאילו, אני כנראה עכשיו בצבא. כי אני לא אחגוג את היום הולדת שלי בבית, פשוט לא, כי אני חייבת לחגוג כל הזמן בצבא. אז כן, בוא נמשיך. יש לי פה בלונים, אולי אני אנפח? לא, אני אנפח. אופס, למה לא? כי יש לי אודם. אופסי דופסי. בוא נדבר קצת על יום הולדת. תמיד יש את ההתלבטות הזאת שאתם מזמינים את החברים וזה, ואז כזה חלק מביאים מתנות וחלק לא מביאים מתנות, ואתם כזה לפתוח את המתנות בסוף, או לא לפתוח את המתנות. כי אז כאילו אתם חושבים, זה מכבד, או שזה לא מכבד את האדם, את ה... כי זה כל מיני התלבטויות למה כן ולמה לא. יש גם את הקטע הזה של הוא הביא לי מתנה, אז אני אביא לו גם. או נגיד, הוא לא הביא לי מתנה, אז אני לא אביא לו. או כזה, אתם מתחשבנים ביניכם לבין עצמכם, הוא הביא לי מתנה זולה? טוב, אני אביא לו מתנה זולה. הוא הביא לי משהו יקר, וואי וואי וואי, הסתבכתי, אני צריך עכשיו להשקיע. אפרופו בלונים, כאילו, אם כבר מדברים, תמיד יש את הקטע הזה בבתי ספר, בדרך כלל זה בחטיבה ובתיכון, כאילו להביא בלונים. עכשיו, אם כאילו חבר שלך הביא לך בלונים, אז אתה חייב להביא לו גם, כאילו, זה חוק כאילו. אבל כל הקטע, לפי דעתי בבלונים, זה כאילו... או באמת אתה נחמד, כאילו בוא נביא בלונים לחבר שלי, או בוא נביא בלונים לצומי ולהראות עד כמה אנחנו מקובלים. אבל אם אתם מביאים בלונים כי זה חלק מכם, אז כל הכבוד לכם. אם כבר מדברים על יום הולדת, זה הולך ככה. אתם עולים על האוטובוס לבית ספר, או פשוט הולכים בבית ספר, במסדרון, whatever, ופשוט... יש לי היום יום הולדת, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, וכולם תמיד אומרים לך מזל טוב, כל פעם שאתה הולך אתה פתאום הופך להיות המרכז העניינים, ואז המילה שאתה כל הזמן אומר, לפחות 1,976,000 פעם, כן, איזה שין יצא לי, זאת המילה תודה. אתה כל הזמן אומר תודה, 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 וזה כבר משגע, זה מחרפן את המוח, אתה כבר לא יכול להגיד יותר את המילה הזאת, ואז אתה בעצם מתחבא כדי שאנשים לא יגידו לך מזל טוב, כדי שלא תגיד להם תודה, וכדי שלא תצטרך לחבק את כל העולם ואשתו הזה שאמרו לך מזל טוב. יש גם את השאלה הזאת שאם אתה בגיל יותר צעיר, נגיד, אם לחגוג בבית או במועדון? כאילו, בדרך כלל בת מצווה זה די ברור, או בר מצווה, כאילו זה ברור, עולם או מועדון, אבל מסיבות של 15, 16, להביא די-ג'יי, לעשות במועדון, לצאת עם חברים לאיזשהו מקום, כאילו, יש את ההתלבטות הזאת. אני אישית תמיד חגגתי בבית כשהייתי יותר, כאילו, קטנה, ואז עם הזמן, פשוט 16, 17, 18, פשוט התחלתי לצאת מהבית, לצאת מאחור בו אני חיה. גם מגיע השלב הזה שאתה מגיע לגיל 14 נראה לי, כן. ואז אתה אומר לעצמך, טוב, אני רוצה לעשות יום הולדת בבית. משחקי חברה זה ילדותי כבר בשבילי או לא? יש גם את הקטע לחבות נר, או לחבות נרות, כאילו לשים נר אחד ופו, או אולי הרבה הרבה נרות במספר הגיל שלך ולעשות פו. אם כבר מדברים על יום הולדת במספר הגיל שלך, אז יש את הקטע שצריך להרים אותך, כאילו, על הכיסא, שזה כאילו, עושים את זה כשאתה יותר קטן. אם אתם גדולים, אתם עושים את זה סתם בשביל המגניבות כזה, בוא נרים אותך כמו שהרמנו אותך פעם. אז תמיד יש את האלה שכאילו, כאילו מרימים אותך וכאילו שמים יד, או יותר נכון שמים זרת, רק כדי, כאילו, להופיע בתמונה. כן. אני תמיד הייתי בין הנמוכים האלה שמתים להרים כי הם באמת רוצים להרים את הבן אדם, אבל הם נמוכים מדי, אז הם לא מגיעים מספיק גבוה, והם פשוט כאילו, ברגע שמרימים למעלה, אז יש רווח מטורף בין הידיים לכיסא, אז פשוט הייתי עוזבת את הכיסא ואומרת, למה אני נמוכה? ויש את האימא שמנסה להיראות מגניבה תמיד ביום ההולדת, וזה פשוט נראה זוועה. יש את האחים הקטנים שכאילו חמודים, אבל במציאות הם סטנים קטנים ומציקים. ולסיכום, יש בעצם
שלושה ימי הולדת חשובים. הראשון זה בת מצווה, בר מצווה, איך לא כן. כאילו, אני לא מחשבה את גיל שנה, כן? אז אמרנו בת מצווה, בר מצווה, 12-13, בנים, בנות. בנות שולטות, אין ספק, מצדנו, תינתן לעוד כוון. אין אף הרבה יותר חכם. בנים שולטים, זה ברור, מובן, אם לא קלטתי את זה עד כאן, אז חבל על הזמן, חייבים לנצח, קונים על משחקים. בניגוד לכם, אנחנו בוא לסתום את הפה, כן. בוא לסתום את הפה, כן. פה. אין בעל, אני מצלם את סרטון. מגניב הפעם. משהו קצת שונה. אין בעל אחותי במטבח. שומעת את הפדיחות שלי. טוב, אז כן, מה אמרתי? היום הולדת השני שממש חשוב זה... Sweet 16! שמכיר את השיר של הילרי דף, לייק. שיר ישן יחסית, כן. שבעצם, כאילו... אנחנו לא באמריקה, אבל תמיד אנחנו אוהבים להחשיב את עצמנו אמריקאים. אז גיל 16 תמיד בנות עושות מזה עניין. ויש את גיל 18 שחמודים שלי. זה הגיל שכולם עושים ממנו עניין, כי 18 זה גיל החוקיות הכי חשוב. ויש את הגיל הבוגר, שבעצם אין יותר אחד. זה הופך להיות קידומת אחרת וחדשה. הגיל שאני הגעתי אליו. 2-0. בקיצור, אני מקווה שנהנתם מהסרטון. אם יש לכם יום הולדת בחודש אוקטובר, או שיש לכם יום הולדת ב-22 לעשירי, ואנחנו תאומות בנפש, כן? למרות שכאילו, כל הצופים שלי, אנחנו תאומים בנפש, אבל כאילו, אם יש לכם יום הולדת בקרוב, אז שיהיה לכם מזל טוב, ואל תגידו תודה, כי כבר דיברתי על זה, תודה, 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 זה מחרפן. אז אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא וביי.